העכבל שעשינו אותו. איפה רכבלים? אוי, עכשיו לא רואים אותו, אבל עשינו פה רכבל. עשינו את כל זה רכבל. וחלק עשו את הדרך על חמורים, כל העלייה, וחלק ברגל, וחלק ברכבל, ואני עשיתי במונית, וחזרתי ברכבל. עם יעקב ועמרי. ביס. יעקב. מה? עשה, תסובב, תנקע את הצוואר שאני אזכור אותך לנצח. איפה רכבל? לא יכול לצלם את הרכבל, הוא נעלם. אין פה רכבל בכלל. טוב, אבל פה היה רכבל איפשהו. לא, לא מפליג עם חזרה. ביי סנטוריני. ביי סנטורינו, סנטוריני. וויהי. ביי. All aboard. הנה רכבל, Thank you.